תודה רבה שחזרתם אלינו, אנחנו העולם הבוקר. עוד מעט השעה הנוסטלגית שלנו, אבל לפני זה נכנסה לאולפן ילדה מאוד מאוד מיוחדת, קוראים לה אופרי. שלום אופרי, את מוכנה לשיחה שלנו בשידור בטלוויזיה? מתרגשת קצת? כן. לא נורא, יש את אימא פה קרן כדי לעזור. אופרי קפולסקי, רק בת 10, ומן הסתם כל המצב הזה ששורר במדינה עכשיו, במיוחד המצב של החטופים, שעדיין נמצאים שם, מאוד מאוד נוגע לליבה, אז היא החליטה לעשות מעשה עם המוח, העיניים והאצבעות. שלום. איזה כיף שאת פה. זה הרגע שאנחנו מדברים, אפשר לדבר, מותר לדבר. אז אנחנו רואים את התמונות האלה שמוקרנות על המסך עכשיו, אלה דברים שאת עשית. את רוצה לספר לנו מה עשית? עשיתי כמה יצירות למען החטופים. כן. בואי ניקח, הנה למשל זה, אנחנו רואים את הצומת ואנחנו רואים את הצבע הכתום. זאת אומרת, נדמה שהסיפור של הילדים ומשפחת ביבס מאוד נגע לליבך, נכון? במיוחד עם הבטמן וכל המוטיבים, איך שאומרים, שחזרו. איך את עושה את היצירות האלה? מה את עושה? אני ואבא יושבים בבית, כן. וחושבים איך אפשר להזכיר את ביבס ומה הם אוהבים. ככה גם, אגב, כשאת משחקת בגינה ליד הבית, שאני מכיר את הגינה הזאת היטב, גם ככה את לוחשת? נכון, יש לך קול אחר, נכון? בוא נשמע את הקול הזה. תגידי לי, זה מאוד נגע לי, וראיתי את זה וממש ככה חשבתי שזה כמו מה שמפרסמים בעיתון, הקריקטורות שבבת אחת מבינים דבר. מה יש כאן בעצם? הסמל חטופים זאת האימא, כן. והשתי הראשים הכתומים זה הילדים. זה הילדים, הראשים הכתומים. ואת מדמיינת ששירי, האימא, היא מה שמחבק אותם, הסמל הצהוב הזה. וואו, זה נורא. תדעי לך שזה עושה לי צמרמורת. בואי נראה להם את הדגל שיצרת. איזו ראייה יצירתית לייצר את הדגל מהמבנה של הסיכות. איך זה קרה לך שהבנת שזה יכול ליצור מגן דוד? לפני שבוע דודה שלי התחתנה, ובתחילת האירוע היה כמה סיכות חטופים, ובסוף האירוע נשארו גם קצת. כן. אז לקחתי אותם הביתה. כן. ויום אחרי זה עלה לי רעיון שאפשר ליצור מזה מגן דוד. וואו, ובאמת אפשר. אנחנו רואים כאן ממש, תראי באיזה ענק שמנו לך את זה. עכשיו, את לומדת בבית ספר בפתח תקווה, והדברים האלה תלויים שם, או שילדים אחרים רואים? זה רק אצלך? כן. אז אולי תתלי את זה ככה בכיתה או במסדרון כשתחזרו, הלוואי שלא נצטרך, כן? אבל אולי שנצטרך בשנה הבאה, או בכלל, כל מיני דברים שאת רוצה למסור מסרים. אולי זה יכול להיות תלוי במסדרונות, מי יודע. אמא, נכון? מאוד יצירתי. מאוד. הלוואי שכל זה יהיה כבר בעבר, ולא נצטרך לראות את הסימן הזה יותר. אבל מה את אומרת? ניכר שהמצב ממש ככה משפיע, והיא לא מקלה בזה ראש. כן, אופרי יצירתית באופן כללי. כן. והיא יושבת ויוצרת וחושבת, וכשבעצם היא הצליחה ליצור את דגל ישראל מהסיכות, כולם היו מופתעים, זה באמת מדהים. כן. בעלי שלח את זה בקבוצות של השכונה בפייסבוק, וכולם באמת התלהבו, ואיך לא ראו את זה קודם, בוא נגיד ככה. כן. ואז זה התגלגל מפה לשם, ובאמת אנחנו גאים ביצירות שלה, וכולם מוזמנים לשתף כדי להעלות את המודעות ולהשתמש בזה ביד חופשית. אז מה נגיד? קודם כל זה מאוד מאוד יפה, עם שעון החול הזה, והנה על פניי כרגע גם התראת צבע אדום, אנחנו רואים שכל הזמן המצב הזה ממשיך, המצב המתוח. איך מתווכים לגיל הזה את המצב? עד כדי כך שזה כל כך נוגע? האמת שאנחנו, לדעתנו, היא די קטנה לעניין, אבל כנראה שהיא מודעת יותר ממה שאנחנו חושבים. כן. ויודעת את המצב. בוודאי. ניכר על את עולה לכיתה ה'? מתרגשת? כן.
איזה יופי. כיתה לא קלה, כיתה ה', זה כבר של הגדולים, יש ציונים במספרים, לא? בכיתה ה'. יפה, יפה. עופרי וקרן קפולסקי, תודה רבה. חן זנדר נכנסה אצלנו לאולפן. חנדר, תראי את התמונה הזאת.